שלום, אני סבתא של איתי, אני אימא של אימא שלו שמעית, ועכשיו איתי ישאל אותי כמה שאלות. כן איתי, אתה יכול להתחיל לשאול. סבתא, מתי נולדת? אני נולדתי בשנת 1957. באיזה גילאים היית בשנות ה-70? בשנות ה-70 הייתי בערך בת 13. ובהמשך? בהמשך נוסיף, עברתי דרך גיל הנעורים. סיימתי את התיכון ב-1974 והתגייסתי לצבא ואחר כך התחתנתי. אוקיי. אילו הורים משמעותיים במדינה הסוכנת מהעשור, בשנות ה-70? כן, בשנות ה-70 היה אירוע מאוד גדול, פרצה מלחמת יום הכיפורים, זה היה ב-1973, וזאת הייתה מלחמה שזעזעה את כל המדינה במישור הכלל ארצי, ואנחנו מבחינה משפחתית, האח שלי, הוא הדוד של אמא שלך, הוא היה מפקד טנק והוא נפל במלחמת יום הכיפורים בקרבות בסיני. אוקיי, ויש לגבי ההסכם שלום במצרים, איך הרגשת לגבי זה? אנחנו די שמחנו על הסכם השלום, כי מי ששילם מחיר יקר שאיבד קרוב משפחה, שמח שנחתם הסכם שלום בתקווה שיקיימו אותו. כמובן שהיו רגשות מעורבים, לא ידענו אם זה באמת הסכם שלום אמיתי או לא, אבל ככלל אנחנו בעד הסכם שלום עם האויבים שלנו. כן, וספרי לי קצת על כל אירוע, בקצרה, על כל אירוע שאת זוכרת. על כל אירוע שאני זוכרת ממתי? מהעשור, בשנות ה-70. אז כמו שאמרתי, בשנות ה-70 קודם כל הייתה את אותה מלחמה שהיא נרשמה בהיסטוריה של המדינה כמלחמה, אחת המלחמות הקשות שעברו על מדינת ישראל, וגם היה לנו, שילמנו על זה מחיר במישור המשפחתי. בהמשך, מהבחינה הזאת, אחר כך זה היה שנות התיכון שלי, אני למדתי בתיכון יוני בליך ברמת גן ברמת חן. זה היה שנות התיכון שלי, סך הכל שנות התיכון שלי הם היו שנים יפות. זה היה השנים של הפופ, של הדיסקו. אנחנו היינו הולכים למסיבות של דיסקו, של פופ, חלק בבית ספר, חלק מחוץ לבית ספר. זה היה אז הזמן של למשל דני סנדרסון, גידי גוב. בארץ הם רק התחילו, וההתחלה שלהם של דני סנדרסון, הוא היה מופיע אצלנו בבית ספר במה שהיינו קוראים דיסקו בליך. דיסקו בליך זה היה דיסקוטק של תלמידי התיכון, שכל פעם היו מזמינים תזמורת, זמרים שהיינו רוקדים, ואחר כך אותם זמרים הפכו לידועי שם בארץ. וזה גם מוביל אותי לאחת מהשאלות של איזו מוזיקה שמעו בשנות ה-70. בשנות ה-70 אנחנו שמענו, כמו שאמרתי, מוזיקת פופ. זה היה הזמן של, אם אני לא טועה, של וודסטוק. אנחנו שמענו את החיפושיות, אנחנו שמענו את ליאונרד כהן, את כל אותם זמרים של התקופה של המוזיקת פופ. זה גם היה נוער הפרחים, התקופה היא הייתה גם בעולם התקופה של נוער הפרחים. אם אני לא טועה, זה גם היה מרד הסטודנטים בצרפת, אם אני לא מבלבלת בשנים. זאת אומרת, זו הייתה
תקופה כזאת של כאילו מרד הנעורים שהייתה בהרבה מדינות והתבטאה גם במוזיקה. אוקיי, ואיזה אירוע נחרט ממש חזק בזיכרונך שאת זוכרת אותו, אפילו עד עכשיו, מהעשור, משנות ה-70, ואם כן, ולמה? אז כמו שאמרתי, קודם כל היה אירוע של המדינה שזאת המלחמה, וכמו שאני המשכתי להגיד, גם בעולם זו הייתה כזאת תקופה של נוער הפרחים, של מוזיקה, של וודסטוק. כן, אבל אני מתייחס למדינה. כאילו איזה אירוע נפרד בזיכרונך מהמדינה, מהעשור של שנות ה-70 ושל המדינה. אז אמרתי שהמדינה זה הייתה מלחמת יום כיפור, ואחר כך היו הפגנות של הורים כנגד המלחמה שקרה להתפטרות של גולדה מאיר שהייתה ראש הממשלה, של משה דיין שהיה שר ביטחון, של דדו אלעזר שהיה רמטכ"ל. הייתה ועדה שקראו לה ועדת אגרנט, היא הוועדה שחקרה את מלחמת יום הכיפורים, כי טענו שמלחמת יום הכיפורים הייתה מחדל שהפתיע את כל המדינה והיא גבתה הרבה חללים. ואני בזיכרון שלי נחרט אותה ועדה שהסיקה מסקנות. זה ליווה את המדינה הרבה שנים, כי בעצם מי שהאשימו זה היה את הרמטכ"ל דדו אלעזר, שאחר כך גם נפטר, קיבל התקף לב וטענו שזה היה מצער. ואחר כך בהמשך ההיסטוריה דווקא ניקו אותו ואמרו שהוא לא היה אשם, הוא נהיה מין קורבן של מחדל של פוליטיקאים, ואלה האירועים שבעצם אפיינו את שנות ה-70. אוקיי, ואיזה אירוע עורר גאווה למדינה שלנו במיוחד? איזה אירוע עורר גאווה של המדינה שלנו? כן. אני לא כל כך זוכרת אירועים, אני לא יודעת אם לייחס את זה לשנים, אבל המדינה שלנו היו בה כל מיני אירועים. אני לא זוכרת מתי עגנון קיבל את פרס נובל לשלום, אני לא זוכרת מתי זה היה, אבל בשבילי זה אירוע שהמדינה הייתה גאה בו, אבל אני לא זוכרת אם זה היה בשנות ה-70. אבל מה עם 1976 מבצע אנטבה? זה לא אומר... נכון, הזכרת לי, באמת היה את המבצע אנטבה שחילצו מטוס נוסעים שנחטף לאנטבה, ובמבצע יוצא מן הכלל חילצו משם את כל המטוס, ונדמה לי של ביבי נתניהו, יוני נתניהו, הוא נפל בחילוץ הזה. כן, ומה הייתה אופנה? מה היה הלבוש המקובל בשנות ה-70? הלבוש המקובל בשנות ה-70, כמו שאמרתי לך, זה היה נוער הפרחים, אז היה מה שנקרא אופנה, שקראו לה סן טרופז, שהמכנסיים היו צרים למעלה ומתרחבים למטה. אז זה הייתה אופנה, הלכו מיני, הנערות הלכו מיני, שזה היה חצאית מאוד מאוד קצרה, וזה מה שזכור לי מהאופנה. אבל היה גם, אם אני לא טועה, קריות על הג'קטים, נכון? יכול להיות, אבל זה לא רק שנות ה-70, זה המשיך הלאה בשנים האחרונות, אנחנו לא מוצאים את זה. כן. באילו משחקים שיחקו בשנות ה-70? בשנות ה-70 זה היה רק התחלה של הטלוויזיה. עוד הטלוויזיה לא הייתה, היא רק התחילה. אני זוכרת שהיו תוכניות שרק התחילה הטלוויזיה בשחור לבן. ובעצם בתקופה שלי אנחנו עדיין מבחינת חיי החברה היינו נפגשים הרבה תלמידי בית הספר, רוכבים הרבה על אופניים, משחקים הרבה משחקי כדור, מבלים הרבה במסיבות שכל ילדי הכיתה, מסיבות סלוניות זה נקרא, שכל ילדי הכיתה היו עושים, והדינמיקה החברתית שלנו
הייתה מאוד מאוד טובה, הילדים היו נפגשים הרבה אחרי בית הספר, היינו נוסעים בסקטים, היינו ממש עושים טיולים ביחד בסקטים, באופניים. אני גרתי מול גן שקראו לו גן בר אילן, שהיו בו שבילים מאוד רחבים, שכל הזמן היינו משחקים בגינה הזאת, וזה בעיקר היה, זה לא כמו שהיום יש משחקי מחשב. והגענו לשאלה האחרונה, מה יש לך לומר על שנות ה-70 ביחס לדור שלנו? אני באופן אישי מאוד אוהבת את הקדמה, אז אני אף פעם לא חושבת שהשנים הקודמות היו טובות יותר. אני שמחה בקדמה שישנה, מה שעושה את הבן אדם שהוא מתקדם, שיש לו אביזרים להתקדם, אני שמחה עליהם. אני חושבת שגדלתי בתקופה טובה, באווירה טובה, אבל אני עדיין שמחה על התקופה הזאת שלנו, שזכיתי את כל הגילויים האלה וליהנות מכל הקדמה של פלאפונים, של דברים כאלה, מחשב, שאני רואה בזה רק חיוב. אוקיי, ועכשיו אנחנו גמרנו, תודה רבה. אני מקווה שעניתי לך את מה שרצית, והרבה נשיקות. תודה, ביי. ביי.